כן, למה? מה אתה אומרת? איכס! זה לא מגעיל? זה לא מגעיל? זה לא שלך, זה בדיוק העניין. סוף. מה? סוף. אתם במשרד מישהו? סליפה הבאתי בו עם הגדר. אוי, נו! תראה, הפעלתי את הבום דרון באמצע החיים. אור, עוד איך על האחור. יש פה עוד מישהו. תפס הבום דרון. יש עוד אחד, יש עוד אחד. איפה? הוא היה פה איפה שם. הנה, הוא פה. מה מצבכם? האמת שרק התחלנו. עוד אחד, עוד אחד! הוא שמה, הוא שמה. Depression mindset! אה, הנה, אתם רואים? מת. למה אני לא קומן כאלה? היי, דו! בואי, אני בית. ראיתם אותו? או, הוא בא לכיוון שלך. אוקיי, אוקיי, אני רואה, אני רואה. מת, החברים שלו בבניין, איפה שבאונטי. מישהו צונח. אולי עלה, לא טוב. שמה הוא בנוק, כן? כן, ראיתי. ראיתי. הוא שבור? תגיד איפה החברים שלו? הנה הוא צונח. לא פוגע הנשק הזה. שבור. החברים שלו פה. רגע, איפה הסימון הכחול? הופ, מישהו סימן עליי, מישהו כיוון עליהם משמאל. מישהו כן, מישהו כיוון עליי. נס למים, נראה לי, משהו במים. פה פה מתחת לגשם. מה זה? מה? מה זה? זה באג היה לי עכשיו? זה היה באג רגיל או באג 2000? צ'יגגו! באג 2000. אוי, מאחורה, מאחורה. דיון, פה, פה, פה. מת. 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 חברים שלו לידכם ממש. כן, הרגתי אחד, כאילו... יש לו, איך זה נקרא? טיגר, אדפטי טיגר. מישהו צונח. מה? אחד בדאון. הופ, הוא מתכוון עליי. אחד פה למטה מתחתיים. לא, נצא יד. הופה, בואו לתחנת דליק, בואו לתחנת דליק ביחד.
מישהו כיוון עליי משמאל. בואו נפרוץ. Hostile dropping into the area. Watch the skies. הנה פה. הוא פה. אוי ואבוי, אין פה כלום. נכנס למים, מישהו צוחק פה, אלירן. רגע, רגע. עוד אחד, עוד אחד. שלכם. מה? פירקנו. כן. כמה נשארו? תענו אמן אינשאללה מי ייתן תענו בימינו במהרה. אני שומע את המסוק, אני לא שומע אותך רואי. הוא שר את רואי שום חלש ותלי לראות שום חזק רצח. לאיך קיבינים את גם אתה? המשחק טוב. אפשר לעשות איזה רגע. כן, אתה יכול להגביר.